הסבא של אמי, שתחיה, שמו היה רבי הלל נקי, הוא היה תלמיד מובהק של מרן הרב עובדיה, מגיל צעיר עד גיל זקנה ממש. והרב עובדיה לימד אותם משנות אברכותו, ממש הראשונות. הרב לקח את הקבוצת תלמידים הללו, יהודים עמלי כפיים, שהיו דבוקים בו באש ובמים. ואם אתם רוצים לדעת עד כמה הייתה למרן השפעה לתלמידים, שימעו ואספרה. לסבא שלי, רבי הלל נקי, היה חבר יקר, חבר ילדות, מאיראן עוד, ששמו היה רבי מרדכי רחמין. כשסבי עלה לארץ, בשנים ההם, הוא נפרד ממנו בצער, בדמעות, התקשורת אז הייתה מאוד מאוד לקויה גם, לא היה אפשר להתכתב, לא היה... הם היו שולחים מכתבים מפעם לפעם, מלאי אהבה, ממש מכתבים שהם קדושים, בגעגועים, הם אהבו אחד את השנים מאוד, חברים בלב ונפש, וכמובן שהם לא התראו כ-30-40 שנה, עד כדי כך. יום אחד, סבי זקני יושב בשיעור תורה, לומד, מגיע מישהו כולו זורח, אומר לו, הלל, הלל, אתה יודע מי הגיע? מי הגיע לארץ? מרדכי רחמין. הוא היה בטוח שרבי הלל לסגור את הספר וירוץ. 40 שנה הוא לא ראה אותו, חבר ידיד בלב ונפש. רבי הלל שומע את הבשורה וממשיך. הוא חושב שאולי הוא לא שמע אותו. הלל, מרדכי, זה שאתה החבר שלך, אהוב לבך, הגיע, הידיד הכי טוב שלך, הגיע לארץ, הוא מחכה לך. ורבי הלל כאילו לא שומע, ממשיך בלימוד. וכשהוא העיץ בו ודחק בו, אומר לו, בני, תן לי להמשיך את השיעור, תן לי לסיים את השיעור, אני לא רוצה לצאת לפני גמר השיעור, אבל מרדכי מחכה. ואז ענה לו הסבא, ענה לו, הוא חיכה 40 שנה, יחכה עוד כמה דקות, לא קרה שום דבר, אני את השיעור לא צריך להפסיד. זה לימד אותי הרבה, מי היו התלמידים של מרן הרב עובדיה? הרב הכניס להם לעצמות, לדם, את חשיבות הזמן, את חשיבות השקידה. חיכה לי 40 שנה, יחכה לי עוד כמה דקות, שיעור תורה אני לא רוצה לבטל. איזה אנשים קדושים, איזה אנשים טהורים. הלוואי שנלמד מדרכיהם, הלוואי שנלך באורחותם, שנזכה לעולם הזה ולעולם הבא.